כבר יום שלוש של משפט. יום שופט, אני רוצה להגיד, בית משפט מכובד. היום יום אחרון בחודש. יום בלילה תבוא ירח גדול. אם היום בלילה אני לא יוצא בחוץ של בית מעצר, אני וגם ששיתי עולים למעלה על השמיים. תודה. אדון שופט יקר, פעם אחרון אני מספר פה לבית משפט נכבד איך משפחה יושב על הר, צוחקים, שמחים, אבל מאז עברו הרבה הרבה שנים. היום אני וששיתו גרים בבית קטן בחדר. הכל טוב. אין מתלונן בכלל. אני וששיתו כבר לא צעיר. אני עובד שומר בניין. לפעמים ששיתו מנקה בית של משפחה פרנג'. אין מתלונן בכלל. כל יום אישה אהובה מכינה אינג'רה כמו אף אחד לא עושה. אחרי אוכלים, שותים קפה בלינה, ששיתו אומרת, נגע אמר לך, קרלו, צריך סוודר. ששיתו מספרת, נגע, ילדה יפה מלפי אמרה, נעליים נקרע, צריך חדש. אני אומר, אין בעיה בכלל. אני בסוף היום הולך בשוק, מביא סוודר יפה, נעליים אדום. בסוף של חודש אתה ירח מלא. אני וששיתו הולכים לבקר ילדים שלנו. הולכים הרבה, מחוץ לעיר, עד מגיעים לגבעה גדול. אדון שופט, לא קל עולה גבעה. ברכיים שלי לא כמו הייתי צעיר, וששיתו גם שלה כואב. למעלה יש סלע וכוכבים. אני וששיתו מסתכלים בכוכבים, עד רואים שני כוכבים קטנים ליד ירח. אני וששיתו מדברים לשני כוכבים, מספרים להם סיפורים, מנגינות מה הם אוהבים. ששיתו מוציאה כל דברים מה הבאנו, סוודר, נעליים, אולי שמלה, ושמה על סלע יפה. עכשיו אדוני שופט, אתה חושב זה מנדלפו לא בריא בראש, נכון? איש כזה מדבר בכוכבים, בטח מרביץ אישה שלו. אבל אדוני שופט, אני לא משוגע וגם לא ששיתו. אתה מבין אדון שופט יקר? מתי היינו שם במקום ההוא? מחנה של מוות. אני לא רוצה להגיד לשם, להגיד שם שלו בשפתיים שלו. שם אנשים היו מתים כמו זבובים. אומרים בגלל יש אוכל רע. שם עכשיו אדוני שופט מבין, לא יכול אני היום, לא בא ילדים,
Thank you.